די דם, ניקוטי אמרים, ספר התניא, ליקוטי אמרים, ספרם של בינונים, ליקוטי אמרים, ספרם של בינונים. שלום וברכה, אחי וריאל. אנחנו לומדים היום את מנת התניא של יוד אלול. אנחנו נמצאים באגרות הקודש, אנחנו באגרת הקודש י"ב, ומתחילים היום קטע מתוך האגרת מעמוד קי"ח. במה עסקנו באגרת הזאת, באגרת י"ב? אנחנו, האגרת התחילה עם פירוש של פסוק, והיה מעשה הצדקה שלום, ועבודת הצדקה השקט בבטח הגדולה. אז המפרשים אמרנו שמחשיבים את זה ככפל העניין במילים שונות. מעשה הצדקה ועבודת הצדקה, מעשה הצדקה שלום ועבודת הצדקה השקט בבטח. פסוק בישעיהו. אבל בעל התניא רוצה להסביר שיש הבדל בין המילה מעשה הצדקה ועבודת הצדקה, ויש הבדל בין שלום לבין השקט בבטח. בעקבות זה כבר למדנו שני ימים את העניין שיש אור עליון מאוד שיורד ומברר את הטוב מהרע ומביא אור לכל העולמות. האור הזה הוא מחסד עליון שהשם עושה, שמצמצם את עצמו כדי להיכנס את האור, אור המקיף לתוך העולם. וכדי שיהיה ירידה של אור כזה עליון, אז צריך התערותא דלתתא. במעשה צדקה. כמו שאנחנו עושים צדקה וחסד, אז הקדוש ברוך הוא יעשה איתנו צדקה וחסד. אז כשיש ירידה של האור, אור אלוקותו, על ידי גילוי אלוקותו למטה, בהערה רבה והשפעה עצומה, כמו שיהיה לעתיד לבוא, שכתוב, כי מלא הארץ דעה את השם, ונגלה כבוד השם. אז הירידה הזאת של האור הגדול הזה, נגרמת על ידי התערותא דלתתא, למרות שאנחנו עדיין לא בימות המשיח, אפשר לזכות בזה קצת בעת מצו. בכל עת מצו זאת תפילה. או שאר עיתים מזומנים להתבודד עם קונו. כל אחד לפי מעשיו זוכה למעין בירור זה על ידי עסק התורה לשמה. וכן על ידי הצדקה. כמו שכתוב רבי אלעזר, יהיב פרוטה לעני ועד ארמצלו. זה היה לנו עד עכשיו. היום המשך ההסבר. והנה מודעת זאת, ידוע, שישראל בטבעם הם רחמנים וגמלי חסדים. כלומר, יש בצדקה ובחסד, יש שתי רמות של צדקה וחסד. קודם כל, יש את הצדקה והחסד הטבעיים שמשובצים בתוך נשמתו של כל יהודי, מפני היות נפשותיהם נמשכות ממידותיו ודבריו. הלא אנחנו, הנשמות שלנו הם חלק אלוק ממעל. אז זה יורד לעולם, אלינו, לתוכנו, לטבעיותנו, ממידותיו ודבריו. אשר שם החסד גובר בהם על מידת הדין והגבורה והצמצום. כמו שכתוב, גבר חסדו על יריעת.
שלכן נקראת הנשמה בת כהן. כהן זה מידת החסד, אז הנשמה שלנו היא בת כהן, בת של מידת החסד, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. עכשיו, והנה, הצדקה נמשכת מבחינה זו, איזה בחינה? מהבחינה הטבעית שאנחנו, מטבענו, רחמנים בישנים וגומלי חסדים, אז נקראת בזה, הצדקה הזאת, נקראת בשם מעשה הצדקה. כי שם מעשה נופל על דבר שכבר נעשה או שנעשה תמיד. כלומר, מעשה. מעשה זה או מעשה חד פעמי או מעשה נמשך. Present continuous באנגלית. אז או שזה נעשה כבר כל הזמן ממילא, והיא דבר ההווה ורגיל תמיד. ואף כאן, הרי מידת החסד והרחמנות הוטבעה בנפשות כל בית ישראל מכבר, מעת בריאתם והשתלשלותם, ממידותיו הדבר. הלו הנשמה שלנו, היא הוטבעה בה, בטבעה החסד הזה. למה? כי אנחנו באים, הנשמות שלנו באות מתוכיותו של הקדוש ברוך הוא, מהמידות שלו, כמו שכתוב, והיפך ובאפיו נשמת חיים. כן, ויצר האלוקים את האדם, אפר מן האדמה, והיפך באפיו, הוא נפח בתוכנו, ומן דנפח מתוכי נפח. וכן נשמה שנתת בי תאורה היא, אתה יצרת, אתה נפתח, ואתה נפחת בי. ומן דנפח מתוכי נפח. וגם בכל יום ויום בטובו מחדש מעשה בראשית, וחדשים לבקרים רבה אמונתך. כלומר, לא רק שזה השם נפח לנו את הנשמה פעם כשנולדנו, אלא הקדוש ברוך הוא הלו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. זאת אומרת, כל רגע ורגע יש התחדשות של הבריאה, אז כל רגע ורגע הוא נופך בתורנו את הנשמה מתוך המידות שלו. אז זה נקרא מעשה הצדקה. מעשה הצדקה זה צדקה וחסד שנעשים מתוך הטבע שלנו. אך לשון עבודה, לשון עבודה אינו נופל אלא על דבר שאדם עושה ביגיעה עצומה נגד טבע נפשו. רק שמבטל טבעו ורצונו מפני רצון העליון ברוך הוא. כלומר, יש בשונה ממעשה הצדקה, שזה דבר טבעי, יש יגיעה, יש עבודת הצדקה. עבודה זה שאדם עובד, שאדם עושה דבר נגד טבעו, כגון ליגע עצמו בתורה ובתפילה, עד מיצוי הנפש. ויש גם את זה, את הבחינה הזאת במעשה הצדקה. אף כאן במצוות הצדקה, ליתן הרבה יותר מטבע רחמנותו ורצונו. כמו שאמור רז"ל על הפסוק, נתון תיתן, אפילו אומרים חז"ל 100 פעמים. זאת אומרת, צריך לתת ולתת עד שהקמת את העניים, או הקמת את הנכשל, וכן הלאה. אז אנחנו כבר מתחילים להבין שהפסוק שהבאנו בתחילת האיגרת, שאמרנו שזה מדבר על הפסוק, והיה מעשה הצדקה שלום, ועבודת הצדקה השקט בבטח, אז כנראה אנחנו כבר מבחינים מה ההבדל בין מעשה הצדקה ועבודת הצדקה. אחר כך נראה את ההמשך שהוא רוצה לומר בהמשך האיגרת, שההשפעות שבאות מהתארות הדלטטה על ידי מעשה צדקה, הן לא מגיעות לרמה של האור והחסד שיורד מלמעלה, כשיש עבודת הצדקה. זה נראה בהמשך. ותן בנו, ותן בנו, יצר, יצר טוב, לעובדך באמת וביראה,